קונטקט זה אלתור במגע. כשאנשים עושים קונטקט אימפרוביזציה, הם בעצם רוקדים בצורה חופשית ומתקשרים דרך התנועה שלהם והמגע אחד בשני. שני אנשים נפגשים ומייצרים ביניהם איזושהי תקשורת שהיא אחרת, שהיא לא דרך דיבור. מה שקורה בחיבור הבלתי אמצעי הזה זה איזשהו מפגש של משהו מאוד פנימי שמצליח להתחבר. אז איך זה התחיל? אז רקדתי כל חיי. אבל זה אף פעם לא קלה בול, זה כאילו היה תמיד ליד. חיכיתי שמשהו יאיר את עיניי ויבהיר לי מה אני באמת צריכה לעשות עם הדבר הזה. איזושהי ידידה שאלה אותי אם אני רוצה להצטרף לאיזו סדנה של להקת המחול ורטיקו עם נכים. ואז בסדנה השלישית למעשה, פגשתי את חי. הסדנה הזאת שגם כללה נכים וגם רקדנים, שברה את כל ההבדלים בין כולם. לשנינו זה היה מאוד, מאוד משמעותי, וקונטקט עם נכים לא היה קיים בארץ. התחלנו לחקור את זה, שנינו, בעבודה בסטודיו, בחקירה עצמית. עם הזמן התחלנו כל ממש להתמחות בשפה הזאת. זה הוביל אותנו להמון המון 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 סדנאות, גם בארץ וגם בחו"ל. סדנאות שלפעמים התחילו ונגמרו כסדנה, ולפעמים סדנאות ארוכות טווח שהסתיימו במופעים קצרים יותר, ארוכים יותר, לבתי ספר, למתנסים. עבודה עם ילדים, עבודה עם מבוגרים, עבודה עם כל סוגי הנכויות. בעצם כוח האיזון שהיה הופעה שהפך לענף בתוך ורטיגו, הלך והקים לעצמו בית בתוך הכפר אומנות האקולוגי. הוא מונגש לחלוטין לכיסאות גלגלים ולנכויות כאלה או אחרות. בתוך הפעילות של הכפר נערכות פעילויות משולבות של מחול ושל קונטקט אימפרוביזציה ושל בנייה ושל אומנות בחומרים טבעיים. חוברים ביחד בתוך הכפר ועוברים חוויות מעצימות ועשירות. אני חושבת שלרקדנים המקצועיים בהתחלה היה שוק מאוד גדול שהבאתי להם את הפרויקט הזה של כוח האיזון. מה זה הדבר הזה? מה פתאום לרקוד? אז כאילו מה, אנחנו לא יכולים לעשות fancy movements? והיו רקדנים שיצאו מהפרויקט ואמרו לי, זה המתנה הכי גדולה שקיבלנו מאז שאנחנו רוקדים, כי זה באמת חוויה אחרת. כשאני אומר את המילה נכים, אני חושב על מה שבן אדם לא יכול לעשות. כל הסדנה זה על מה שבן אדם כן יכול לעשות. במהלך החיים שלי, רוב המגע שנוגעים בי הוא מגע טיפולי, הוא מגע שמסייע, מגע אוהב, אבל זה מגע טיפולי, הוא פונקציונלי. ופה הגוף הוא כאמצעי לביטוי. החוויה הזאת היא מאוד מאוד מעצימה, היא מפרה והיא מרוממת. לי יוצרת ביטחון עצמי, חופש, להעיז, לעשות, לבקש את זה. אחד הדברים המאוד בסיסיים בעבודה שלנו זה העובדה שאנחנו תמיד משלבים. תמיד נעבוד עם קבוצה של נכים וקבוצה של לא נכים. החיבור הזה הוא קריטי עבורנו והוא בגובה העיניים, לא ממקום טיפולי. עצם החיבור בינינו הוא משמש איזשהו מודל
שהוא בעצם מספר את הסיפור. אנחנו מנהלים את הענף הזה ביחד, אנחנו רוקדים ביצירות ביחד, אנחנו עושים הכל ביחד כשני שותפים. זה מה שאנחנו רוצים להעביר, את האפשרות ששני העולמות האלה יהיו ביחד.